שלום, כוזרי א', אמצע קופתת ו', ובאשר לאותם היהודים. כלומר, אתה שואל מלך הכוזר, למה אצל הגויים יש הרבה יהודים של עולם הבא, תיאורים ארוכים מאוד של העולם הבא, ואצלנו אין כלום. הלו? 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 אין כלום? אז למה אין לנו כלום? מה, אין לנו שכר? והם הגויים מדברים הרבה על העולם הבא וכן הלאה. הוא עונה, כי אנחנו מדברים על דבקות בשם בעולם הזה. ברוך אתה אדוני מלך ירושלים הכל מלך. והתהלכתי בתוככם והייתי לכם אלוהים. חז"ל אומרים על זה, אתהלך עמכם בגן עדן. ובאמת התורה מתארת גן עדן עלי אדמות. הגן עדן של אדם הראשון היה גן עדן גשמי, פירות, וגם גן עדן רוחני, שאדם וחווה היו במדרגה גבוהה מאוד של נבואה, שזה המדרגה הכי גבוהה שיש אצלנו, ואפילו מעל מדרגת משה רבינו. יש 8 מדרגות של הכרה, 8 נתיבי הכרה: רגש, דמיון, שכל, רוח הקודש, נבואה, נבואת משה רבינו, נבואת אדם הראשון, נבואה שלאחר תחיית המתים. משה רבינו היה צריך לפרוש מאשתו כדי לזכות לנבואה. כולנו היינו צריכים לפרוש לפני מתן תורה. אחרי מתן תורה חזרנו. אבל משה רבינו, שכל הזמן השם מדבר אליו, אז השם אומר לו, שובו עליכם, ואתה פה עמוד עמדי. כלומר, הגוף של משה רבינו חצץ. אבל בש היה דור, גוף, אלוקי, טהור, דק אל דק, חצץ. אבל אדם הראשון, וחווה עמנו, הגוף לא חצץ. הם היו קרובים אחד לשני. ולא נפרדו, וילכו ערומים ולא התבוששו. הכל היה רוחני, רוחני עליון. אז הם היו בגן עדן. כמו שהם היו בגן עדן, אנחנו נחזור ונהיה בגן עדן. פה יש גם גן עדן שם. גן עדן של מטה, גן עדן של מעלה. התורה מדברת על גן עדן של מטה בעיקר, אבל זה לא אומר שאין גן עדן של מעלה, תחיית המתים, הישארות הנשמה. רק התורה לא דיברה על זה הרבה.
אבל חכמים דיברו. כבר קדמו חכמינו בתיאור גן עדן וגיהנום. למה התורה קצרה מאוד וחכמים העריכו? יש לו חלק לעולם הבא, אין לו חלק לעולם הבא. הרבה פעמים בתורה לא כתוב. ואומר השם של אמור, דבר עם ישראל, עולם הבא. כי בזמן התורה היה באמת גן עדן פה. אז מה אתה צריך לדבר על גן עדן שם? אם יש גן עדן פה, קל וחומר שיש גן עדן שם. כמו שראינו בספר הכוזרי. תוכיח לי שיש שהנשמה נצחית, אומר תגיד. זה אפשרי דבקות בעולם הזה? כן. הגוף עוזר לדבקות או מפריע לדבקות? מפריע. מה שהיה להוכיח. אם יש לך דבקות עם הגוף, קל וחומר יש לך דבקות בלי הגוף. אז לא צריך לדבר על זה. זה פשיטה. החידוש הוא לא שיש דבקות בלי גוף. החידוש הוא גם אם הגוף יכול להיות דבקות. זה חידוש. אז התורה מדברת על החידוש, ולא על דבר המובן מאליו. אבל בזמן חז"ל היו צדוקים ובייתוסים שהיו מטריאליסטים. לא האמינו בנשמה, לא האמינו בתורה מן השמיים, לא האמינו שיש עולם הבא, ובלבלו את האומה, אז הוא אמר לא, עולם הבא, עולם הבא, עולם הבא. מה שהיה קודם, פשוט. מי שבחוץ לארץ אומר, תראו, מצווה גדולה לעלות לארץ, אז למה פה לא מלמדים אותנו? כי אנחנו פה, איזה פשיטה שצריך להיות פה. מטורפים, ניסע לאמריקה. לא צריך לדבר על דברים מובנים אלה. לא, התורה ניתנה לדור הזה. אבל יש תורה שבעל פה, רזרבי. לא כתוב בתורה חשמל ושבת, אבל כתוב בתורה שבעל פה. על יסוד תורה שברתב, שיהיה חשמל, נפתור את הבעיה. אבל לא צריך לדור בתורה. והיה כי יהיה לאדם חשמל. מה זה? כזה דבר, לוחצים וזה דולג. כן. כישוף. לא, לא, לא. באמת. כן, באמת. באמת, באמת. מי יאמין בזה? כשיבוא הזמן, נדבר. לא צריך להטריח את האנשים, לומר להם דברים פשוטים. תראו, באתם ללמוד בישיבה, אז אתם צריכים להתנהג בצניעות. לא להתחתן עם אמא שלכם. תלמיד שיתחתן עם אמא שלו, יוזמן לשיחת משמעת אצל ראש הישיבה. שלום, אני מחליף ישיבה. אבל זה כתוב בתורה, שאסור להתחתן עם אמא. בסדר, אז אנשים יתחתנו. עכשיו לא, חוץ מכמה מטורפים. אבל אז לא צריך לדבר על זה. ברוך השם שכבר לא צריך לדבר. אז יש אחד, הוא חרדי, צריך לומר לו מצווה גדולה ללכת לצבא, מצווה גדולה. פה צריך לומר שמצווה גדולה ללכת לצבא. כולם יודעים שזה מצווה, כולם ילכו לצבא. אז אבא אומר לצבא, אולי תלמד עוד שנה, שנתיים, שלוש, אולי
עוד שנתיים שלוש יהיה שלום ולא אוכל ללכת לצבא. אל תדאג. זה בטיפול אצל הערבים, לא יהיה שלום עוד שלוש שנים. הם מטפלים. אבל קדמו חכמינו בתיאור גן עדן וגיהנום. ומדדו אותם לאורך ולרוחב ותיארו הנעימות והייסורים ביתר חקירה, יותר מפורט מתיאור הדתות הקרובות. נכון, באסלאם, בנצרות יש תיאורים, אצלנו יש הרבה יותר. ילקוט. אמר רבי יהושע בן לוי, שני שערי קטקוד יש בגן עדן, ועליהם 60 ריבו מלאכי השערת, וכל אחד מהם זיף פניהם כזוהר רקיע מבהיק, ובשעה שהצדיק בא אצלם, מפשיטים מעליו הבגדים שעמד בהם בקבר, ומלבישים אותו 8 בגדים של ענני הכבוד, ושני כתרים נותנים על ראשו, אחד של אבנים טובות ומרגליות, ואחד של זהב פרוויים, ונותנים חטא הדסים בידו, ומקלסים אותו ואומרים לו, לך אכול בשמחה לחמך, ומכניסים אותו למקום נחלי מים, מוקף 800 מיני ורדים ודסים. זה משלים, אבל אתה רואה שיש תיאורים. וכל אחד יש לו חופה בפני עצמו, לפי כבודו. כשנאמר על כל כבוד חופה, ומושכים ממנו, ממנה, 4 נהרות, אחד של חלב, אחד של יין, אחד של אפרסמון, אחד של דבש. כל חופה וחופה תעלה ממנה גפן של זהב ולשון ולמד מרגליות קבועות בו. וכל אחד מביא כזיף פניו כזיף נוגה. וכל חופה וחופה יש בשולחן של אבנים טובות ומרגליות. ו60 מלאכים עומדים בראש כל צדיק וצדיק. ואומרים לו, לך לאכול בשמחת דבש, שעסקת בתורה שנמשלה כדבש, שנאמר ומתוקים מדבש, ושתה יין המשומר מענביו, משש ימי ראשית, שעסקת בתורה שנמשלה כיין, שנאמר השכחה מיין הרקע. והכאור שבהם כדמותו של יוסף וכדמותו של רבי יוחנן, הוא פריטי רימון של כסף, מזוקק כנגד השמש בין אצלם לילה, שנאמר אור צדיקים כאור נוגה, ומתחדש עליהם לג' משמרות. משמר א' נעשה קטן, ונכנס למחיצת קטנים, ושמח שמחת קטנים, האור. משמר ב' נעשה הבחור, ונכנס למחיצת בחורים, ושמח שמחת בחורים. משמר ג' נעשה זקן, נכנס למחיצת זקנים, ושמח שמחת זקנים. יש בגן עדן 80 ריבו מיני אילנות, וכל זוויותיו, הקטן שבהם משובח מכל עצי בסמים, וכל זווית יש 60 ריבו של מלאכי השרת, מזמרים בכל נעים, ועץ חיים באמצע, ונופו מכסה כל גן עדן, ויש בו תק 1,000 טעמים, ואין דמותו של זה דומה לשל זה, ואין ריחו של זה דומה לשל זה, וזין ענני כבוד למעלה אמנו, ומדלת רוחות מכין אותו וריחו הולך, מסוף העולם ועד סופו, ותחתיו תלמידי חכמים שמבארים את התורה, וכל אחד יש לו שתי חופות, אחת של כוכבים, אחת של חמה ולבנה, ובין כל חופה וחופה פרגוד של ענני כבוד, ולפנים ממנו עדן שבו שי עולמות, שנאמר להתחילו אהבה יש בגימטרי השי, בתוכם 7 בתים של צדיקים, והקדוש ברוך הוא יושב ביניהם ומבאר להם את התורה. ולא פרסם הקדוש ברוך הוא כבוד המתוקן להם יותר, לא יותר מזה, שנאמר אין לא ראתה אלוקים זולתך יעשה למך כלו. יש הרבה יותר מזה, אבל אי אפשר לתאר. זה רק איזה מקדמה. אז מה אתה רוצה? חכמים תיארו. אבל התורה לא, הנביאים לא. אמנם דיברתי עםך מאז פנית אליי על מה שבא במסוקי דברי הנביאים. תורה, הנביאים כתובים,
שם לא כתוב. ושלא בהם יהודי העולם הבא בפירוש, כמו שרבו בדברי החכמים. החכמים תיארו הרבה מאוד את העולם הבא, ותנ"ך לא. לא צריך. זה פשיטה. ואכן, יש בדברי הנבואה, אבל יש בה. אז אולי, כמו שאומרים הכופרים, הנביאים לא האמינו בעולם הבא. ואחר כך באו היוונים, האמינו, אז נדבקו החכמים. שטויות. בוודאי שהנביאים והתורה האמינו בעולם הבא. אבל למה הם לא דיברו? הם דיברו, לא אמרנו שלא דיברו. דיברו בקיצור. תראה לי קיצור, אראה לך קיצור. יש בדברי נבואה, שוב עפר גוף האדם אל הארץ, ושוב הרוח אלוהים אשר נתנה. נעשה פסוק. אז הרוח שבה אל אלוהים, אז יש עולם הבא. ויש בדברי נבואה, תחיית המתים בעתיד. הם מדברים על תחיית המתים. ושליחת נביא ששמו אליהו, כבר נשלח בעבר, ולקחו השם כאשר לקח זולתו. אליהו הנביא, הוא עלה לשמיים, חי, אז עולים לשמיים. לאן הוא עלה? אז יש עולם הבא. אלא, על פי רוב, צריך למות להגיע לעולם הבא. והוא יכנס חי. כמו שרואים בזמירות מסי שבת, לא טעם, טעם מיטה וקבורה. איש צדיק היה, כמו שלקח זולתו, חנוך, לקחו אלוהים. שני אלה עלו לשמיים, חיים. אז אתה רואה שכתבו על זה, אבל בקיצור, נו. לקחו אלוהים. לאן? מה זה משנה לאן? לקחו. אז אני מביא לך הוכחות. ארבע, רוצה עוד. ונאמר שהוא לא טעם טעם מיטה. הוא לא מת. איך זה יכול להיות? לא יודע. נס. ויש בתורה תפילה. מי שהתנבא ברשות השם, בלעם, שהתנבא, אבל מה שהוא התנבא זה נכון. אבל מישהו היה רשע, אבל השם הכריח אותו לנבא את הדברים האלה, כמו שחז"ל אומרים, שם חכה בפיו. אז מה אמר בלעם? והתפלל לעצמו, שימות מות ישרים, שתהיה אחריתו כאחרית בני ישראל. תמות נפשי מות נשרים, ותהיה אחריתו כמוהו. אז יש אחרית אחרי המוות. זה לא שאדם מת ו... הופ, נעלם, נמס, נגוז, לא נשאר כלום. כמו שחושבים המטריאליסטים והכופרים. לא, אחרית או כמו, אז יש אחרית. אחרי המוות, יש עוד משהו. הוא כבר שאל אחד המלכים, נביא מת. שאול המלך שאל את שמואל הנביא, מת. שאל אותו שאלות. אם אפשר לשאול שאלות, סימן שהוא קיים. אחרת איך אפשר לשאול אותו? וכן אתה רואה, הוכחה של חיים אחר המוות. והתנבא לו בכל מה שיבוא עליו, כאשר היה מתנבא לו, בחייו. בחייו. שאול היה שואל את שמואל הנביא, אבל עכשיו שמואל הנביא מת, לא היה מי לשאול. הוא שאל בנביאים, הוא שאל בחלומות, הוא שאל לכל... ברוכים, והוא שאל ולא קיבל תשובה. צריך לקבל תשובה. אם ינצר במלחמה או לא ינצר במלחמה. אם לא ינצר בשביל לצאת למלחמה. בסוף הוא קיבל תשובה שהוא לא ינצר במלחמה. ובכל זאת יצא למלחמה. שהוא ימות במלחמה. עם הבנים שלו. והוא יצא למלחמה עם הבנים שלו.
ומת. בשביל מה? הרי הוא מת. ונפל בקרב. זה רואים בקינת דוד. נפלנו בקרב. המלך נפל לקרב. המלך נפל על חרבו. בניו נפלו בקרב. רק דבר אחד הרווחנו. עוז וגבורה ואומץ להילחם. וזה ישמש אותנו לנצח. ללמד יהודה קשת. נפלו גיבורים. נפלו. אבל היו גיבורים. איך נפלו גיבורים? יש אומרים שזה היה הפזמון. שדוד היה אומר שירה, וכל כמה שורות היה מפסיק, והעם היה אומר, איך נפלו גיבורים? איך נפלו גיבורים? על פי רוב, בקינה בוכים, ודאי בכו. אבל דיברו קשת יונתן ולפיח גבורה. ואכן שאול המלך, אבל פי שהוא ידע שיפול במלחמה, הוא יצא לקרב. חז"ל אומרים, אדם הולך לחתונה, לוקח את הילדים שלו יחד, הולך למלחמה למות, לוקח ילדיו? אמר הקדוש ברוך הוא למלאכים, תראו איזה בן אדם יש לי פה. הולך למלחמה, יודע שיפול ושהילדים שלו ייפלו, הוא הולך איתם. שאול שאל את שמואל הנביא, ואם אני לא יוצא למלחמה, אני נופל? לא. אני יוצא למלחמה. והוא שאל את שמואל הנביא. אז אתה רואה שאפשר לשאול את המת. סימן שהמת הוא קיים. הנשמה נצרית. ואף על פי שהיה מעשה זה המלך מגונה בתורתנו. רוצה לומר דרישה אל המתים. אסור לדרוש אל המתים. הוא עשה עבירה. למה שאול עשה עבירה? והוא דווקא חיסל את כל בעלות האוב. הוא עשה עבירה. למה? פיקוח נפש. אסור לעלות מתים, אבל פיקוח נפש לאומה צריך לדעת מה לעשות. אז הוא החליט לשאול אותה. יש אומרים שהבעלת האוב הזאת, היא הייתה אישה מאוד מאוד צדיקה, אמו של אבנר בן נר. והיא למדה העלת אוב כדי לשמש עד מומחה בסנהדרין. כשדנים בעל אוב, לדעת אם הוא בעל אוב או לא בעל אוב, אז היא למדה את זה. אבל היא לא השתמשה אף פעם. והפעם השתמשה. יש גאונים אומרים שבעלת האוב רימתה את שאול. סיפרה לו סיפורים. לא העלתה את שמואל, שום דבר, כלום, זה... עבדה עליו. ויש אומרים לו נכון, זה היה אמיתי, באמת היה שמואל הנביא וכו'. הוא אומר שזה היה אמיתי. אבל זה היה אסור. אבל זה לא שייך לענייננו. אבל מה ששייך לענייננו, דרישה אל המתים, הרי הוא מורה שהעם היו מאמינים ומענבים שהנפשות נשארות אחרי כלות הגופות, על כן היו שואלים המת. היו המון בעלות טוב. והוציא להורג את כולם. אם היו בעלות טוב, סימן שהייתה להם פרנסה. סימן שהעם האמין שמי שמת, הוא לא מת, הוא קיים. אדם שלא מאמין שיש חיים אחר המוות, הוא לא נכשל בבעלוב. חבל על הזמן, חבל על הכסף שלו. זאת אומרת, החטא הזה, החמור ביותר, מגלה שהייתה להם אמונה שיש חיים אחר המוות. היום אין בעלי אוב. כל הסיאנסים וכל הזה, זה גם איסור תורה וזה גם זה רמייה. מרמים אנשים. לקחת מהם כסף. הוא מורה שהם היו מאמינים בימי הנביאים שהנפשות נשארות אחרי כלות הגופות, על כן היו שואלים המת. הוכחה שהאמינו,
אז אם האמינו, לא צריך לכתוב בתורה שאחרי המוות הנשמה נשארת. כולם יודעים, עובדה שיש הרבה בעלות טוב. אלא זה אסור. ופתיחת תפילתנו, שאנשים יודעות אותו על פה, אבל יש הרבה נשים, אין להם סידור, אבל זה כולם יודעים. ואין צריך לומר יחידים, כלומר, תלמידי חכמים גדולים, אלוהי אשר נשן, אשר נפח תפי קדושה, אתה בורא, אתה נשמרה, ואתה נוטלה ממני, ואתה מחזירה לי לעתיד לבוא. אז אנחנו אומרים בפירוש בתפילה, שהנשמה נשארת ותחזור לעתיד לבוא. הבנת? זה לא נכון מה שאת אומר, הגויים דיברו על עולם הבא ואנחנו לא. אנחנו לא דיברנו כי זה כסף קטן בשבילנו. כסף גדול זה עולם הבא פה. זה חידוש. בגן עדן עצמו, אשר מרבים בני אדם לזוכרו, אמנם לקחו אותו מהתורה. מה זאת אומרת? המוסלמים מדברים על עולם הבא והנוצרים. אבל זה כתוב בתורה, משם הם לקחו שיש גן עדן. והיא המדרגה אשר הוכנה לאדם. השם הכין לאדם הראשון וחווה עמנו שיגורו בגן עדן. אבל חטאו, אם לא היו חוטאים היו בגן עדן. עד היום היינו בגן עדן. ואלמלא מרד, בן סורר ומורה, היה נשאר בעל הנצח. אז יש גן עדן. וכן גיהינום. אמנם הוא מקום ידוע קרוב לבית המקדש, שם, גיהינום. כמו שיש הסינמה נעתק, יש שם גיהינום. גיה שאין האש נכבד בו, ושורפים בו עצמות הטמאות והנבלות ושאר טומאות. שם שורפים את הפסולת של בית המקדש. גיה שאין האש נכבד בו. כל הדיבל יש עבודה. והמילה עברית מורכבת. גיה הינום, זה גיה של הינום. גיה בן הינום. הבנו. אז א', החכמים העריכו והתורה קיצרה, כי אז לא היה נצרך ואז היה נצרך. כי יהודי עולם הזה, או גן עדן בעולם הזה, זה יותר חידוש מגן עדן בעולם הבא. ב', אבל יש אצלנו תיאורים ארוכים מאוד. ג', הנביאים קיצרו בזה. מהסיבות שאמר, אמר הכוזרי, אם כן, אני מודה לך, אתה צודק. שקויה. אין חדש אחר תורתכם. המושג של גן עדן הוא לקוח מהתורה שלכם. אלה פרטים מסיפורי גן עדן וגיהינום, מדרגת העם. כמה יש שערים וכמה הערבי השהיד מקבל 70 בתולות שהן בלתי מתקלות וזה. מכניסים לגן עדן תועבה ולכרוך. אז זה פרטים, אבל העיקרון של גן עדן, אנחנו אמרנו. גן עדן עלי אדמות. הקומוניסטים קצת החליקו. רצו לבנות גן עדן עלי אדמות.
הרגו 25 מיליון אנשים, ועכשיו הוא כפול אותם הרבה בהם. הגויים לקחו מה שכתוב בתורה וחזרו וחזרו והרחיבו ובלבלו, אבל אצלנו זה כבר מזמן. אתה צודק, אומר מלך הכוזר. אמר החבר אכן. וגם זה אינו חדש. גם הפרטים שהם המציאו הם לא חדשים. כי החרמים כבר הרבו לדבר בו. כמו שקראתי פה מהילקוט. עד שלא תשמע מזה דבר שלא תמצאו לאחרים אם תבקשו. כל מה שהגויים כותבים כאן אין אין גיהנום יש אצלנו. כמובן לא דברים תועבה כמו עם הבתולות של המוסלמים ודבר. דברים טובים, קשרים יש אצלנו. ובאמת אמרנו בגלות דיברנו על זה הרבה מאוד. הגלות זה נורא והיום, אז מנחמים את הבן אדם, תחזיק מעמד, תגיע לגן עדן. טוב, אני אחזיק, כדאי. אבל בארץ ישראל היו חיים פה בגן עדן, וגם היום פה זה גן עדן. לא גן עדן 100%, 90%, 95%. זה גן עדן. עד כאן מאמר ראשון שהוא הקדמה, כי בעצם מלך הכוזר שאל, אתה יכול להסביר לי על הדת שלכם, על האמונה שלכם? כן, אני מסכים, אבל קודם אתה צריך ללמוד על עם ישראל. אם אין עם ישראל, אין כלום. כל החלק הראשון מדבר על עם ישראל. ועקב זה על עוד כמה דברים, אבל זה החוט, עמוד השדרה. חלק ב' מתחילים לדבר על ריבונו של עולם. כן. איזה סיפורים, איזה סיפורים? סיפורים שכבירות כמו כל הדרושים. כל המה? כמו הסיפורים של קורח, שיש חששות שאנשים יגיעו לליקוטים. סיפור על קורח שהארץ בלה אותו. סיפור על קורח שגם הוא חשב שכל הדרושים, ובגלל זה אדם בלה אותו. אז אני אומר על החשש, מצדוק עם הבית עושים. אז למה התורה לא ראתה? אם יש חשש עתידי כזה, לא רואה להגיד את זה. אז זה מה שאמרנו קודם. החשש העתידי, זה בתורה שבעל פה, בשביל מה יש תורה שבעל פה? אמרנו שאנחנו נחיבו רק בתי שהבית עושים הצדוקים, הגיעו להגיד את זה. כל התורה שבעל פה, זה בא מסיני. ודאי שהרחיבו. לא כתוב בתורה שבעל פה, בתורה ממש חשמל בשבת. יש העיקרון, חשמל זה אש. הבנתי. מהעיקרון הזה אני מוציא הרבה דברים. כל הפסוקים זה ככה. מה, יש כל אחר כל ללחוץ ציצית? כמה סיבובים? צריך לשים ציצית, לא יודע. וכל הפרטים נמסורו בתורה שבעל פה, ואני יודע לברר אותם. זה שאלה כללית על התורה שבעל פה. והרבה דברים לא דיברו, כי לא היה צריך. כן. גן עדן על יד, אדם הראשון גן עדן על יד אמות. הוא לא עשה כלום, לא עשה פעולה, לא עשה עבודה כלום. הוא חטא. הוא חטא. בהתחלה הוא לא חטא. אתה שואל, איזה עבודה היה לו בגן עדן? כתוב, לעובדה ולשומרה.
מה זה היה בדיוק על העובדה ולשומרה, אנחנו לא יודעים. אנחנו יכולים לראים דבר דבר כזה, לומר, תראה, יש התורה, יש התורה שבעל פה. התורה שבעל פה זה הרחבה עצומה של התורה. העמקה בירור. ועל העובדה ולשומרה, התורה זה הרחבה. כל התורה אפשר לסכם בשני מילים. לעובדה ולשומרה. ומי לא עובדה או לא שומרה, כבר היה בראשם כל התורה כולה. לשמור, לא תעשה. לעבוד, שקידשנו מיסודותיו. ודאי שהייתה להם עבודה. אולי הייתה להם עבודה בלי עמל. זה משהו אחר. גם אתה לומד תורה, בהתחלה זה קשה קשה. אחר כך בלי עמל. גומר כל יום שבע מסכתות, גומר מדף שלם של ספרים, בלי עמל. בגלל שקודם היה לך עמל. אבל ודאי שהייתה להם עבודה, לא עובדה ולא שומרה. שתיים, תרי"ג וכל המצוות הרבנן. זה התפצלות. גם בגלות דיברו הרבה, עכשיו בארץ לא מדברים הרבה. כי פה זה גן עדן, אז מה? צריך הסברים? אומרים לבחור הרווק, תראה, אל תעשה עבירות, זה חמור, תחזק מעמד, תתחתן, יהיה לך טוב, תתחתן, חזק, חזק. ואימץ. נאום שני, תראה, תתחתן, מה תתחתן? אני נשוי כבר 20 שנה. לא משנה, תקשיב, תתחתן, הוא נשוי. הוא לא צריך שיגידו לו, אם תעבוד את השם, תתחתן. כי אתה לא מתעדכן שהתחתן לפני 20 שנה. הוא לא זקוק לזה. וזה החלק הראשון, עם ישראל, ייעודו של עם ישראל, עוונותיו של עם ישראל, עליותיו, נפילותיו של עם ישראל. ואז אנחנו במאמר שני מדברים על ריבונו של עולם. אשרינו שזכינו חלק א', האם נגמור כרך? לא בטוח. מה שנגמור, נגמור. מה שלא נגמור, תגמרו לבד בעולם הבא. שם יהיה זמן. מה שלא לומדים בעולם הזה, אפשר ללמד בעולם הבא. תקבלו ספר הכוזרי בעולם הבא, חלק א', דפים לבנים. אני לא למדתם, דפים לבנים. אפשר לעשות קסם לזה? לא, אפשר קורס להשלים? אפשר. אפשר קורס להשלים. להשלים בגרויות. טוב. תם ונשלם חלק א'. עד כאן היום. לא זוכר איזה גדול אמר. הוא לא שואל מה זה גיהנום. כי יש לו כבר. בגלות בצרון. אז אני לא שואל מה זה גיהנום. זה ידוע. אבל מה זה גן עדן, אני שואל. ומה עוד אמרו?
לזוכר. אלה מאמינים שיהיה גן עדן, ואלה לא מאמינים שיהיה גן עדן, ואלה אומרים שכבר נמצאים בגן עדן. המהפכה הקומוניסטית רצו לבנות גן עדן עלי אדמות, כבר נמצאים בגן עדן, בתוך גן עדן, כבר לא זוכר. טוב, עד כאן.